שלום לדוקטור אנבלה שקד, איזה כיף שאת איתנו היום. שלום. את מומחית לפסיכולוגיה אדלריאנית, מרצה בארץ ובעולם, מדריכה הורים ומטפלים, עוסקת בטיפול בהבעה ויצירה, אבל הדבר הכי חשוב, בעיניי את אחד האנשים הכי יצירתיים שהכרתי ופגשתי אי פעם. והספר שלך לקפוץ למים הוא לא פחות מאשר טקסטבוק, רואים אותו אצלי. אז בואי תספרי לנו, יש לי שאלה שנורא מעניינת אותי. איך אדם כמוך, כל כך אסרטיבי, כל כך אקטיבית, עושה כל כך הרבה דברים, להשיג 5 דקות שיחה איתך זה ממש מורכב, מתעסקת ומקדישה המון מחייה, דווקא לחקור את הנושא של פסיביות והימנעות. איך קורה דבר כזה? קודם כל תודה, ותודה שהזמנת אותי אפרת, ולקבל מחמאה של יצירתית ממך, זה השיא. תודה רבה. אז אני אענה על השאלה הזאת, כי אני חושבת שהיא שאלה מאוד חשובה. אני מונעת, אני יכולה לספר את הסיפור הזה בדיעבד, אבל אני גדלתי במקום שהיה בו המון כאב נפשי, שבעקבותיו הרבה החמצה. זאת אומרת, אותם אנשים שלתוכם גדלתי או איתם גדלתי, לא מימשו את היכולות, את הפוטנציאל שלהם, ובנוסף לפצע הזה של לראות גם את הכאב וגם את התוצאה של חוסר התפקוד שנובע מחוסר הבריאות נגיד הנפשית, כשגדלים במקום כזה נעשים מאוד עצמאיים ומאוד אקטיביים. זאת אומרת, אני מסתדרת, אני אדם שחלק גדול כששואלים אותי מאיפה מגיעה התושייה או היצירתיות, אז תביאו מגבלות, אל תביאו מישהו שפותר, ומשם מגיעה יצירתיות. וכשאני התחלתי לטפל, בגלל שאני תמיד מצאתי פתרונות לבעיות שהעסיקו אותי או למכשולים שהעסיקו אותי בחיים, היה נדמה לי שכל אדם שיבין מה לא בסדר אצלו ילך הביתה ויעשה משהו אחר כדי לקבל תוצאה אחרת. ולכן כמטפלת האמת הייתי די בהלם מזה שאנשים מבינים הכל ואפילו מרגישים יותר טוב, ולא בהכרח משנים את הדבר האחד שיכול לשנות את החיים בתכלס, שזה את ההתנהגות שלהם. והפער הזה הטריף אותי עד כדי כך שהוציא אותי למסע, שבשנים הראשונות ששאלתי את המדריכים שלי ואת המנטורים, אוקיי, אז מה עושים? כאילו, יש תובנות, אנחנו מבינים מאיפה זה בא, אנחנו מבינים את הנפש, אבל מה עושים עם זה? אז התשובה שקיבלתי זה שזה תהליך ושצריך סבלנות. ואני לא מבינה למה זה צריך לקחת כל כך הרבה זמן, ולא תמיד גם מגיע הרגע שאדם אומר, אוקיי, הבנתי, אז אני אפסיק לעשות את זה. אני אתן לכם דוגמה של עולם ההימנעות, שכל הורה שנולד בדור ה-X יודע על מה אני מדברת עכשיו, שכהורים, הורים של נמנעים, יודעים שהם נותנים יותר ממה שנכון, ועושים שירותים עבור הילדים שהם יודעים שהיה נכון יותר, שמעצים יותר, מלמד יותר ומחזק יותר, שהם יעשו אותם לבד, אבל עדיין ממשיכים לעשות את זה. וזה הנקודה שהיום אני יכולה להגיד בהתחלה, לא נלקחתי מספיק ברצינות, כאילו חשוב שאין לי סבלנות, שאני לא עמוקה, כי לנפש יש עומק כל כך גדול שאפשר לבלות שם הרבה שנים בלי שיקרה שום דבר בעולם שבו אנחנו חיים, העולם של המציאות, כמו שאמר לי פעם פסיכיאטר שאני יום אחד אצטרך לטפל באובססיה שלי עם המציאות, ובמקום לטפל באובססיה שלי אני הפכתי אותה למכשיר למצוינות, להשפעה. זה לא מספיק אינטרפרטציה, זה לא מספיק קשר טיפולי, כל זה צריך להוביל אני קוראת לזה להתמרה. מבחינתי כל פגישה צריכה להיות עם שאיפה, זה לא תמיד קורה בכל פגישה, אבל לא more than often, תהיה פריצת דרך, תהיה לפני ואחרי. האדם לא הגיע,
יש לי פה, אני אראה לך מה סטודנטים עשו לי שנה כמתנה, טיפול זה לא זה חדר כושר, זה לא ספא, אוקיי? מהמם. אז זהו, הפצע הוא ההימנעות, האובססיה עם תוצאות, ומזה עשיתי קריירה, והלכתי לחקור בדוקטורט, אחר כך כתבתי ספר, והספר הזה כבר עושה דרכו לעולם, בינואר יוצא בספרדית כשפה ראשונה, שמתורגמת בהוצאה לאור מהטובות בעולם, כי הבשורה הזאת, הפנדמיה הזאת של הפסיביות וההימנעות, זקוקה ליותר תשובות. אנחנו באמת חיים בדור, בתקופה, והקורונה בוודאי מאוד החריפה, שהימנעות היא באמת כמו מגיפה. אנחנו רואים אותה אצל הרבה מאוד ילדים, ורואים אותה אצל הרבה מאוד בני נוער.